אני מצאתי בדיקה אשכרה אמיתית באלי אקספרס, שתמיד יוצאת חיובית. הוא הולך להתעלף. זה מלחיץ אפילו אותי. אתם מוכנים? מאמי! בוא רגע, בוא. אתה לא מאמין. לא מאמין למה? אתה לא מאמין. ש? אני פעם לא אכלתי סרט סתם. נו, מה זה אומר? שכן. לא. תראה. אני מועלת. לא. מה, את מסתמכת עליי? לא? לא, לא, לא. מה עושים? איך? מה איך? מה איך? איך? לא מאמין לך. נו מה, הנה, פיפי, מה זה? תראה? לא, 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 לא. תעשי עוד בדיקה. יש בזה טעות. תעשי עוד בדיקה. לכי תביא עוד בדיקה, אני לא צוחק. לכי תביא עוד בדיקה עכשיו. מתחיל את כל זה עוד פעם מההתחלה. מקסימום עוד אחד, לא קורה כלום. לא, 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 לא. אני לא מתחיל את כל זה מההתחלה, אין סיכוי. חשבתי שתגיב אחרת. מה הייתי אחרת? תירגע, מה יש לך? תירגע. לא, אני רציני עכשיו שואל אותך. סתם, מאמי, סתם.